‫בחינת התודה. ‫לדעת לומר תודה להשם אלוקינו, ‫הכרת הטוב, זה הנושא שלנו. ‫ומורה גדול זו שכינה, ‫שבקריעת ים סוף זכתה זכו עם ישראל לראות את הקדוש ברוך הוא, אפילו עובר במאימו, שפחה הכי פחותה, ראתה את הקדוש ברוך הוא, כמובן את השכינה. אז מיד הסברתי, שכינה, אמרתי שכינה, ומורה גדול זו שכינה. לראות נפלאות הבורא זה שכינה. וזה דווקא בקריעת ים סוף. מה היה בקריעת ים סוף? וידוע, סגולה מיוחדת, סגולה נפלאה, ככה בן איש חי כותב ועוד אחרים, שמי שקורא, מי שרוצה ישועות, לא רק קריעת ים סוף שהיה פעם אחת, אלא בכל יום אנחנו קוראים שירת הים, ואדם שמכוון בשירת הים לומר את זה בשמחה, ואומר לבן איש חי לכוון שעכשיו הנה הוא נמצא בקריעת ים סוף, הנה נמצא בים והוא לא יודע מאין יבוא עזרי, ופתאום הים נבקע. הוא יזכה לפרנסה טובה, אפילו שהוא רואה מאיפה, מאין יבוא עזרי. יזכה גם לעזר, זיווג, מאין יבוא העזר שלו, עשה לו העזר כנגדו. כשאדם יאמר, אז ישיר משה שירת הים בשמחה, ידע עכשיו זה קריעת ים סוף. הוא יזכה לכל זה. אבל להבין מה העניין שהיה בקריעת ים סוף יותר ממה שהיה במצרים. ועוד, שאנחנו קוראים בערבית ש... המכה בעברתו כל בחורי מצרים ויוציא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם. אז רואים שאנחנו נקראים עמו. ביציאת מצרים קראו עמו. אבל בקריאת ים סוף כתוב המעביר בניו בין גזרי ים סוף. פה כבר נקראו בניו. ראו בנים את גבורתו. עוד פעם בנים. מה ההבדל? למה במצרים נקראו עמו, אבל בקריעת ים סוף נקראו בניו? ועוד להבין שבישע השם, בשירת הים, כתוב, ויראו העם ויאמינו בשם ומשה עבדו. איך אפשר לראות? איך אפשר לראה בלי להאמין? יראו, היה להם יראה, עוד לא ימינו, קודם מאמינים, אחר כך יש יראה. ויר ישראל את היד הגדולה, ויאמינו. למה זה אמונה? אם רואה, אדם רואה את היד הגדולה, רואה את הקדוש ברוך הוא, אז זה נקרא שהוא מאמין. זה לא מאמין, אמונה זה שאדם להגיד בבוקר חסדיך ומונתך בלילות. שאתה בלילה, אתה לא רואה כלום ואתה מאמין. אבל אם אתה רואה את הקדוש ברוך הוא, אתה רואה את הנפלאות, מה שייך לומר אמונה. ועוד, למה דווקא בקריעת ים סוף נאמר, ויאמינו בהשם משה עבדו? הרי כבר במצרים, אפילו פרעה אמר, כי השם מצדיק ואני בעמי הרשעים, אצבע אלוקים היא. אז האמונה כבר הייתה במצרים. וכתוב, חז"ל אומרים, בזכות האמונה זכו עם ישראל להיגאל. ועוד, למה שהם הכניסו אותם לכזו סכנה בתוך הים? מצד אחד המדבר, נחש והקרב, מצד שני הים זועף והמקטרגים, שרו של מצרים, הוא אומר, מה, עלה לו עבודה עוזר, ועלה לו עבודה עוזר, וכולי, אני אדבר עוד בהמשך. ומצד האחר, האויב המצרי רודף אחריהם ברגשי נקמה.
סכנה איומה. למה מסכני בני, אחרי כל העבודה הקשה, אחרי הניסים, פתאום עכשיו אתה מכניס אותם לכזה פחד. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? אלא רבותיי, יש אמונה ויש ביטחון. אמונה זה תיאוריה. תיאורטית, מאמין, או כל עם ישראל מאמינים, ודאי, כל עמך, כולם צדיקים, כל הכבוד. אבל יש ביטחון, זה הלכה למעשה. מה פירוש? יש אדם שהוא מאמין, אבל כל בעיה קטנה מתייאש, נופל למשבר, עם חיים איזה שוטר, עוצר אותו בתנועה, או מתחיל לבכות, אדוני איפה האמונה שלך, תאמין, אתה מה יהודי מאמין, תאמין. אם חלילה מפטרים אותו מעבודה, אז כמענו, כבר מיואש, נופל, איזה אחד, איזה שכן, שכן שלי, פיתרו אותו מעבודה. נכנס לי ייאוש, ייאוש כזה, עד שיום אחד לקח, הבן שלו הביא רובה, ולקח את הרובה והרג את עצמו. ייאוש, איפה אמונה? לא, זה תיאוריה. מסך, תיק מסך נסע נופל עליו, הוא לא יושם בלילות. אמונה, השם ישאר רחם. או חלילה, הרופא אומר לו, השם ישמור לא עליכם מזה מחלה. אז כאלה גמרנו, אתה רואה אותם, זה לחץ דם עולה, עולה, הסוכר עולה, הכל עולה. קודם היה, פתאום עכשיו הכל. הרי אדוני, אתה מאמין, יהודי מאמין. איפה האמונה? כן, מאמין, אבל כשהכל בסדר, אני מאמין. אבל כשיש משהו, אז כבר אין אמונה ואין כלום. אז זה, זה נקרא אמונה. אבל פי שהוא מתפלל, שמה יצא השם אלוקינו, השם אחד, אתה אלוקים על כל היכולות, גומר חסדים טובים, ומחלקל חיים בחסד. הכל הכל. אבל זה מילים. אבל לא הלכה למעשה. אבל, כמו שראינו במצרים, האמינו, והיה מן העם. אבל מיד אחרי זה, ולא שמעו אל משה מקוצר והמיואשים. רגע, מה אתם שאתם מאמינים? לא, לא, אנחנו כבר לא. כבר לא. למה? לא רק זה. ויום יומרו עליהם, באו לצעוק על משה והארון. יראה השם עליכם וישפוט אתכם. הבאשת, אשר הבאשתם את רחינו בעיני פרעו, בעיני עבדיו, לתת חרב בידו להורגנו. אגב, מה קרה? אתם מאמינים. מאמינים. אבל אם יש בעיות, זה לא קשור. אנחנו, יש בעיות. וגם אחר כך, אחרי כל הניסים והנפלאות, היו כאלה שלא האמינו. מתו. כ-13 מיליון מתו. רק 20% יצאו. איפה האמונה? זה אמונה. זה אמונה תיאורטית. ויוציא את עמו ישראל מתוכם. נקרא עם עמו. כי האמונה היא לא חזקה. אבל לא נקרא עם בנים. אבל הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד, רוצה ללמד אותנו, את מידת הביטחון באופן מעשי. הקדוש ברוך הוא מביא אותנו למצב, נו, נראה אתכם אם אתם באמת מאמינים, בוא נראה אתכם. לכן סגר עליהם המדבר, נחש ועקרב, והביא אותם שהאויב רודף אחריהם, והים זועף, הכל כדי לבחון אותם. טסט. טסט. הלכה למעשה. ואז עוזה משרו של ים, והמים להם חומה, כחומה אל החמה, התחיל ככה לכעוס, רוצה להטביע אותם. למה? רגע אחד, מה עוד לא הגיע הזמן? כתוב 400 שנה, שרו של מצרים, אומר מה זה פרוטקציה? לא עובדה עבודה זה, לא לא עבודה זה, למה אתה רוצה להטביע את אלה ולא את אלה? כתרוגים. ויאמר אדוני אל משה, מה תצעק אליי, דבר בין ישראל וישראל? הבן אור החיים הקדוש שואל,
מה זאת אומרת יצעק אליי? למי יצעק? ומתי הם לא עכשיו בעת כזאת, בעת שרה כזאת? לא לצעוק להשם? זה הזמן לצעוק. אז אומר אור החיים הקדוש, אלא, הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו, אבל יש אופוזיציה קשה, יש מקטרגים. מה עושים לסתום את פיות המקטרגים? דבר אל בני ישראל וישאו. מה פירוש? שיגלו אמונה וביטחון באופן מעשי. ישאו, מה זה ישאו? להתכנס לתוך הים. נכנסו. לא כמו, לא להתאבע, לא למות. אומר רב חיים שמואלביץ, לא. בתוך הים ביבשה. זה לא ים, זה ביבשה. סליחה, זה ים, מה? לא, לא. לתוך, זה יבשה עכשיו. תחשבו שאתם עכשיו בכביש. הם חונית על הכביש. נסוע, אתם נוסעים, ואיסו, מה יצאו? נוסעים, הולכים. נוסעים, תחשוב שאתה נוסע עם פרייבט על הכביש, ביבשה. וככה, יכנסו, לא לפחד, ייכנס. מה יהיה? מה יהיה? זה לא בעיה שלנו. הקדוש ברוך הוא כבר הגיעו לכזה אמונה, כזה ביטחון מעשי. לא פוחדים. בוטחים בהשם, לא שהם מאמינים שיקרה נס. איך? לא עניין שלנו. הקדוש ברוך הוא יודע לעשות את הניסים. אבל לא אנחנו. זהו רבותיי. ולכן זכתה אפילו שפחה על הים לכזה נבואה, יותר מכל הנביאים, נבואה כמו של משה רבנו, אספקלריה המאירה. ראו את הקדוש ברוך הוא שכינה. פלא פלאים. ועובר המוזקני וענווהו אלוהי אביו ארוממנו. ולכן זכו להיקרא בנים. ראו בניך על הים. קודם היו עם. עכשיו נקראו בנים. בזכות מה? בזכות הביטחון והדביקות בקדוש ברוך הוא. לכן כתוב שמלכותך ראו בניך יחד כולם הודו והמליכו ואמרו השם ימלוך לעולם ועד. זהו. אז הנה רבותיי, עם ישראל היו עם כשיצאו מצרים, אחר כך נקראו בנים. אבל רבותיי, יש עוד איזה תיאורים ידידותיים. מעניין. מה אנחנו אומרים? כל יום אומרים זה בתפילה, זה בערבית. אבל בשחרית, מה אומרים בשחרית? על זאת שבחו אהובים ורוממו לאל ונתנו ידידים זמירות דשבחות, ברכות והודעות, שירה חדש שבחו גאולים ועברו ידידים. איזה מילים, מילי אהבה. ידידים, אהובים, גאולים. קודם עמו, בנים. עכשיו, זה כבר מילים של אהבת השם יתברך אל בניו. מה קרה? מה נשתנה? הבוחר בשירי זמרה. רבותיי, מה זה שירה? שבת שירה. מה זה שירה? חזקיה הנביא היה יכול להיות המשיח. אתם יודעים למה הוא לא זכה להיות המשיח? כי הוא לא אמר שירה. מתי? בליל הסדר זה היה, ליל הסדר, כמו שאור החיים הקדוש מונה, הרבה ניסים היו בליל הסדר, ליל שמורים עולה השם, אברהם הרג ארבעה מלכים, חזקיה הוא הנביא, הוא היה שכאשר סנחריב הביא 185 אלף ראשי גייסו, זה כמה מיליונים, להצר על עם ישראל. לעשות מצור על ירושלים, וחזקי הנביא אומר, אני הולך לישון, אני בוטח בהשם. הולך לישון, אתה הולך לישון, תראה מה קורה פה, מה אתה הולך... הקדוש ברוך הוא יעשה ניסים. והנה למחרת, כולם, מיליונים, כפגרים מתים. לא מטוסים, ולא טנקים, ולא פצצות, ולא... הקדוש ברוך הוא מיד הרג אותם. איך? עד המלאכים, יש כל מיני פירושים. איך? אבל יחזקיה לא אמר שירה. כזה נס, צריך לומר שירה.
אם היה אומר שירה, היה המשיח. והמשיח היה כבר מגיע. לא אמר שירה. עם ישראל נתנבאו, אמרו שירה. הם לא למדו באולפן שירים. הם פתאום כולם, אז יש של משה, אני לא יודע איזה ניגון, זה אני לא יודע. אבל כולם התחילו, אז יש של משה, ככה מילים כולם. איך ידעו? רוח הקודש, נבואה. קיבלו נבואה והתחילו לשיר, שירי ככה, כולם ביחד. זה כמו באולפן. זה משהו להפליא. מה זה נקרא, רבותיי? מה זה שירה? שירה זה תודה. מתי אדם מתחיל לשיר, פתאום אדם רואה איזה ישועה, איזה, אני יודע, פתאום נולד לו בן, איזה חתן, מתחיל לרקוד, אין שירה, מה זה? הוא אומר, אני שמח. אני משורה לקדוש ברוך הוא. השירה, להשם בחיי. מתחילה של השם, טוב לו. מודה להשם, זה תודה. מה זה תודה? תודה, לשון שמודה. מודה להשם. אבל יש עוד פירוש, הודעת בעל דין. אני מודה שהכל מאיתו יתברך. זה מודה, תודה. זה, ולכן, אני מחויב הכרת הטוב. מה זה הכרת הטוב? יהודי, למה נקראים יהודים? השם יהודה. ולמה נקרא יהודה? כי לאה אמרה, הפעם עודה את השם. מכאן קראו לו, לכן נקרא שמו יהודה. למה? למה דווקא השם הזה? עכשיו הפעם עודה, וקודם לא להודות. אומר רש"י, כי קודם, מבינה, תראה, זה טבעי, אתה מתחתן, השם נתן לו בנים, בסדר. אבל עכשיו כבר קיבלתי שלושה בנים. עוד אחד, יש לו עוד, יש עוד נשים, יש רחל, זלפה, בלהה. זה אני כבר לא מגיע לי, לא מגיע לי. לאה, לא מגיע לי. הקדוש ברוך הוא נתן לי, אני עודה את השם. הודעה, לא מגיע לי כלום, הכל מאיתו יתברך. רבותיי, כשאדם מרגיש אין כלום, כלום, רק חסדים, חסדים, ואומר תודה על החסדים האלה. זה חסד של אמת, זה חסד חינם, מודה עליו, על כל נשימה ונשימה, ואז זוכה לישועות, כמו אבא, שנותן לבנו מתנות. בני היקר לך מתנה, עוד מתנה, והבן, אבא, לא מגיע לי, תודה רבה, תודה, אבא, אני אוהב אותך אבא, אתה לא נשיקה, תודה רבה, אני אביא לך עוד מתנה. עוד מתנות אני אביא לך. למה? אתה יודע להעריך, אתה יודע להבין שלא מגיע לך. אבל אם הבן הזה, אבא, זה מה שהבאת לי, מה זה, מה ככה, למה ככה? למה זה מה שהבאת לי? ככה, נתרחתי, חיפשתי, מחנות לחנות, כדי לך משהו יפה, לא יודע להגיד תודה, בוחר, לא רוצה, מה זה, מה אני לא רוצה, כזה. רגע, אני חייב לך משהו. לא חייב לך כלום. תגיד תודה על מה שאתה מקבל. כך רבותיי. כשאדם מקבל מהקדוש ברוך הוא, הוא מודה לו על כל דבר ודבר. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה יודע להודות, אתה יודע להעריך, אני אתן לך עוד. אני אתן לך עוד. זה מה שכתוב. שבענו בבוקר חסדיך. בוא, הקדוש ברוך הוא, תן לנו חסדים. ומה יהיה? נתן לך ומה? לא ככה נבעת, ונרננה ונשמחה בכל ימינו. כל החיים שלנו אנחנו נודה לך על החסדים. סבינו בבוקר חסדיך. זה רבותיי, אחד היסודות שעליהם נברא העולם. להגיד תודה. להעריך את הקדוש ברוך הוא. זה כל תכלית האדם. כל תכלית האדם להודות לו, מה תיתן לו? מי יקדימני ואשלם לו? לא נברא העולם, חז"ל אומרים, אלא בשביל הביקורים, מעשרות והלאה, שאדם הוא מקדוש ברוך הוא ניקח. זה שלך, הכל שלך. בזה מודים על הכרת הטוב. וכל אדם שנעשה לו נס, מביא קורבן תודה או עומד מזמור לתודה. ולעתיד לבוא, כל הקורבנות בטלים חוץ מקורבן תודה. כל המזמורים בטלים חוץ מזמור לתודה.
למה? כי זה הדבר החביב לקדוש ברוך הוא. אתה יודע להעריך, אתה מקים, מודה לקדוש ברוך הוא, תודה לו. לכן איך שאנחנו קמים, מודה אני לפניך. על שחזרת בי נשמתי, שאדם קם באיזה שעה, הוא הנשמה שלו, כשהוא יושן גם הנשמה עולה למעלה. אתה רוצה לקום מתי? 5. פתאום הנשמה מגיעה. 6, וכולם אותו דבר, כדי שאנחנו מחזיר נשמות, מחזיר את הנשמה, אתה מודה, זה דבר ראשון, לפני שאתה קם, איך שאתה מתעורר, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שעזרת בי נשמתי בקרבי, זה להודות להשם. שואל הגאון לצדיק רב חיים קניבסקי, מזמור לתודה, תודה, תודה השם. הריעו להשם כל הארץ. מה זה? כל הארץ. צריכים להריע? מה כולם צריכים לבוא עם, עם, עם חצוצרות ולהתחיל? מה קרה? כי השם עשה לי טובה. הוא עשה לך טובה, אז תלך לבית שלך, שהבית שלך יעשו לך יום הולדת או משהו. אבל מה זה? הריעו כל הארץ. כל הארץ כולם צריכים לשמוע, כי היהודי הזה להשם עשה לו טובה. מה שייך לכל הארץ? כך שואל רב חיים קניבסקי. מה רב חיים? היה אחד, אני אומר את זה במילים, קצת שינוי מילים, שהוא בא בשבת, כולו תחבושות, עם גבס ביד וברגל, והוא עשה קידוש, קוגל, וכל כל מיני רוגלח ושתייה, כמו סעודת שלמה, פינוקים. מה זה? אומר, עבר בכביש, שם בכביש שם, במקום מסוים, באוטו והעיף אותו לכמה מטרים. אומר, ואני שאלתי, חי. נו, אבל אתה פצוע, תראה מה קורה. אומר, חיים, מתנה. תודה רבה, השם. יפה מאוד. בשבת הבאה, בא עוד אחד, ועשה גם כן, הביא ככה קידוש, סעודה. אתה מה קרה? מה זה מה קרה? מה קרה? אומר, זה, האדם הזה, ראיתם אותו היה פצוע? פצוע. תראה, גבס, ביד, ברגל, ככה. הוא הביא תודה להשם. אומר, אני 20 שנה עובר בכביש הזה, וברוך השם לא קרה לי כלום אף פעם. אני צריך להביא, להגיד תודה להשם? בטח. מה, רק כשבן אדם מקבל מכות צריך להגיד תודה? תודה שאתה חי, תודה שאתה נושם, תודה, תודה שאני מדבר. שאדם יגיד תודה, זה הכוונה. מזמור לתודה, הריעו להשם כל הארץ, להריע להשם. היה אחד שהוא היה, היה לו בן שמבוגר, לא מצא שידוך, לא התחתן. אמרו סגולה. 40 יום בכותל. 40 יום, עשה 40 יום, ביום 40 קיבל שידוך. אחרי חתונה, עוד פעם בא לכותל. שואל אותו, רגע, מה עכשיו? מה? על מה? בן שלך אחריו זה ילד קטן, מה? הוא אומר, לא, קודם באתי 40 יום שהבן שלי התחתן. עכשיו אני עושה 40 יום להגיד תודה להשם. תודה? מה, אתה, יש כאלה, הרבני אומר, אתה רק כשיש צרות אתה בא להגיד. אבל כשאתה רואה שעות, אתה לא בא לספר, אתה בוא תגיד. היה רפירר, שמעתם עליו, יהודי שמתמצא ברפואה, עושה הרבה חסדים, הוא בא בחצות הלילה לכותל המערבי יחד עם איזה עשיר נדיב, והוא ראה, שמעו, ראו את הקולות וראו את הבוכה, בן אדם בוכה בכזה רגש נורא. רפירר ניגש אליו, אדוני, אתה יודע, אני הרב פירר, שמעת עליו? אני יכול לעזור לך ברפואה. מה אתה בוכה? מה יש לך? אני יכול... לא, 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 תודה רבה, ברוך השם, אני בריא, ברוך השם. טוב, הנדיב הזה בא אליו, הוא אומר, אני יהודי עשיר, אני יכול לעזור לך בכסף, צריך כסף, לא תודה. אני בסדר. אז למה אתה בוכה? הוא אומר ככה. הוא אומר, ברוך השם, אתמול הייתה חתונה של הבן שלו. הבן, זה קונים, הבן ה-12, מספר 12.
ואני עכשיו בא לקדוש ברוך הוא, 12 ילדים, הקדוש ברוך הוא, חיתנת הקדוש ברוך הוא, 12 ילדים, איזה בתים יפים בנו. אני עכשיו בא להודות לקדוש ברוך הוא בבחיות, תודה רבה השם. זה רבותיי, שאדם, זה יריעו להשם כל הארץ. כולם צריכים להריע. זה מה שאומר דוד המלך. עודך השם, כי עניתני ותהילי לשועה. אדם שיודע להודות להשם, אז בעתיד השם עושה לו ישועות גדולות. הוא רואה איך שזה ניסים. למה? כי אתה מודה, יודע להודות, יודע להעריך. אז מה פירוש? מה? אז מה, אדם עוד פעם שאילו מקרים ועוד פעם יעשו לו נס? לא. הכוונה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו אישות. מה זה אישות? פתאום בן אדם הזה מקבל פייס, פתאום מקבל איזה חתן, מקבל איזה שישה שידוך נפלא, מקבל דירנה. לא צריך לקבל להיות דווקא בדברים קשים כדי לקבל ניסים. נס, תשמע, כל מיני ניסים, אדם תראה איזה חתן, איזה שידוך, זה ניסים, זה אישות. אדם שיודע להודך השם כעניתני, ותהי לי לשעות. אז גם בעתיד יהיה לו ישעות, יראה ישעות. אבותיי, תשמעו הרמב"ן. הרמב"ן מיוחד, לפני שאנחנו נספר הרבה דברים בעזר השם, מה זה תודה, מה זה להגיד תודה להשם, מה זה להיות שמח. אומר הרמב"ן בסוף פרשת בו, תשמעו דבר נורא, הרמב"ן, שתדעו מי זה הרמב"ן, שם שאלו את רב חיים מוולוז'ין, שאלו אותו, האם הגאון מבין, האם היה בזמן התנאים הוא היה תנא? אמר להם, אם הרמב"ן, הרמב"ן, אם הגאון מבין היה חי 1,000 שנה, לא היה מגיע להיות כמו הרמב"ן. אז תדעו מי זה הרמב"ן. אדם, ענק, מקובל אלקי, גאון אדיר. 1,000 שנה הגאון היה חי, לא היה מגיע להיות כמו הרמב"ן. מה אומר הרמב"ן? אומר שבכוונת כל המצוות שנאמין באלוקינו ונודה אליו שהוא בראנו והיא כוונת היצירה. רבותיי, שימו לב, למה השם ברא אותנו? מהי כוונת היצירה שהשם יצר אותנו? שאין לנו טעם אחר ביצירה. בשביל מה השם יצר אותנו? אין טעם אחר. אומר, ואין אל עליון חפץ בתחתונים. הקדוש ברוך הוא, מה הוא צריך אותנו? מה הוא צריך אותנו? אומר, מלבד, שידע האדם ויודע לאלוקים שבראנו, וכוונת רוממות הכל בתפילה. וכוונת בתי כנסיות. למה יש בתי כנסיות? למה? בשביל לבקש, השם תתן בשביל שנונה, השם תן לי אוכל, תן לי חיים, תן לי בריאות, בשביל זה יש בית הכנסת? תעשה את זה בבית שלך. אומר הרמב"ן, אתה יודע למה יש בית הכנסת? למה יש תפילות? אומר, וזכות תפילת הרבים זה למה? שיהודי ידע, יתייחד מקום שיתקבצו במקום בית הכנסת. למה? כדי להודות להשם ושבראנו והמציאות, ויפרסימו את זה ויאמרו לבריאות שאנחנו הבריאות שלך. פירוש הדברים שהכרה בבורא עולם, להאמין בהנהגתו התברך, וההודעות אליו הבאה לאחר ידיעת השם היא התכלית של בריאת שמיים וארץ, וללא זכות זה אין לעליון חפץ בבריאותיו. אומר השם, כל מה שהוא רוצה להחיות אותנו כדי להודות לו, להעריך מה שהוא עושה לנו. ומי את זה לו, אז למה אתה בעולם? זה תכלית האדם, רבותיי. פלא פלאים. ושנשמור מצוותיו. זאת אומרת, זה מחייב אותנו, אם אתה מכיר את הבורא יתברך, מעריך, ואתה מודה לו,
זה מחייב אותך. לכן רבותיי, בעשרת הדיברות, עשרת הדיברות, פרשת יתרו, כתוב, אנוכי השם אשר הוציתיך מארץ מצרים. למה לא כתוב, אנוכי השם אשר בראתי שמיים וארץ? זה דבר ראשון. לא. רק אשר הוציתיך מארץ מצרים. לומר לך, יציאת מצרים מחייבת אותך הכרת הטוב. אנחנו חייבים טובה לקדוש ברוך הוא, שהוציא אותנו ממצרים, מעבדות. ואם אנחנו מכירים בזה טובה, אנחנו חייבים לשמוע בקולו. אנחנו חייבים לשמוע מצוותיו. עכשיו תשמעו דבר נפלא. בעשרת הדיברות מה עוד כתוב? כבד אביך ואת אמך. עשרת הדיברות, הקדוש ברוך הוא כשהוא מדבר איתנו, כבד את אביך ואת אמך. למה? הכרת הטוב. הכרת הטוב. תעריך אבא שלך, האמא שלך, הביאו אותך לעולם, גידלו אותך. תכיר טובה להם. אדם שכופר בטובתו של חברו, כל שכן בטובתם של ההורים, סופו יכפור בטובתו של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, תשמעו דבר מבהיל. עשרת הדיברות, אתם יודעים, זה מחולק לשתי לוחות. יש לוח אחד בין אדם למקום לקדוש ברוך הוא, והלוח השני בין אדם לחברו. כבד אביך ואת אמך, איפה צריכים לשים את זה? בין אדם לחברו. איפה זה כתוב? בין אדם למקום. איך יכול להיות? אביך ואמך זה במקום איפה שהקדוש ברוך הוא, כן. לומר לך, אתה אדם שאין לו הכרת הטוב, לא יודע להודות, להעריך למי שעשה לו טובה, האדם הזה הוא לא טוב, כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר, טוב שאני לא עוזר לו, לא בן אדם הזה. הוא לא יודע להעריך. אז העיקר תחליט האדם לומר תודה. תכיר טובה. אם לא כן, למה אני חייב לעשות מצוות? למה? כי אתה עבד. עבד למי? להשם. למה אני עבד להשם? כי השם ברא, לא בגלל שהשם ברא את העולם. כי השם הוציא אותנו מארץ מצרים. יש לנו הכרת הטוב, ולכן אנחנו חייבים לשמור תורתו ומצוותיו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. רבותיי, גם דוד המלך עליו השלום, הוא תיקן שכל יהודי יאמר תודה כל יום. כמה פעמים? 100 פעמים תודה. אתם יודעים, 100 פעמים כל יהודי צריך להגיד תודה. אתה רוצה לאכול? תברך. גמרת? תברך. אתה, כל דבר שאתה עושה, צריך לברך. מה זה לברך? תודה. להגיד תודה להשם. תגיד תודה. אין בעולם מי שעושה את זה, רק בניו, הבנים של הקדוש ברוך הוא. אתה נהנית, זה ברכת הנהנים. נהנית, תגיד תודה. תאריך. אתה נותן לילד סוכריה. נו, תגיד תודה. של סוכריה, תגיד תודה. ואתה יודע להגיד תודה להשם? אז כן, אז תגיד תודה גם כן. אבל רבותיי, הרפינקוס שואל שאלה. כתוב, פרש שבוע. כל, סליחה, לא הפרשה הזאת, פרשה כל, לפני כן. כל המחלה אשר שמתי במצרים, לא אשימה עליך, כי אני השם רופאך. שואל שאלה מעניינת. אם אתה לא תשים מחלה, למה אני צריך רופא? כי אני רופא, אני לא צריך רופא. לא עם מחלות, לא צריכים רופאים. כך שואל הרב פינקוס. אומר, יש ברכת רפאינו. מה זה רפאינו? רפאינו, יש חולה, הולכים לרופא. השם, רפאינו, בן רפא. ברוך אתה השם, רופא חולה עמו ישראל. קדוש ברוך הוא מרפא חולים. אבל יש רופא שהוא יותר טוב, שהוא יודע לעשות שלא תהיה חולה. זה הרופא הכי טוב. כמו שהיה אחד איזה מלך, היה לו איזה טבח שהוא גם רופא. לא בעצם, סליחה, היה רק טבח. אבל טבח יודע לעשות מאכלים בריאים.
אחרי שהוא מת, המלך ביקש להביא רופא צמוד לטבח. הוא אומר, למה? הוא אומר, שמע, הרמב״ם אומר, רוב המחולאים באים מהאוכל. עד עכשיו היה טבח יודע לעשות אוכל בריא. עכשיו טבח, שזה בטא הוא לא יודע. צריך רופא צמוד. אז הרופא הטוב שיודע לעשות שלא יהיה מחלות. כל המחלה ששמתי מצלם לא אשים עליך כי אני השם רופאיך. אבל יש כתוב ש כגמול עלי אמו על כגמול עלי נפשי, ככה אומר דוד המלך. מה פירוש? שכמו שהילד התינוק הזה, התינוק הזה הוא קשור לאמא שלו, אין לו דאגות, אמא שלו נותנת לו אוכל, הכל. ככה הקדוש ברוך הוא, אני משתוקק לך, אתה מחיה אותי, נותן לי נשום, לאכול הכל. אז שאלה מעניינת, למה דוד המלך הוא מביא דוגמה של תינוק? כל אחד, יש אנשים שהם אליהם לא עובדים, לא כלום, הם נוחים, מישהו נותן להם אוכל בית התבשיל, חסדים. למה דווקא תינוק? מה ההבדל בין תינוק לבן אדם גדול? אומר דוד המלך, תינוק, כמה האמא עושה בשביל תינוק מרגע שהוא נולד? לא מרגע שנולד, עוד לפני שנולד, עוד חוץ מתשעה חודשים. כמה היא מטיבה לו, ומה אכילה אותו, ולא ישנת בלילות. היא מחכה. אולי תגיד תודה? תגיד משהו. תעשה איזה תגובה שתגיד, הנה, כלום. היא לא מצפה. תינוק לא יודע להגיב. אז עומד דוד המלך, זה תינוק. אבל גדול, אדם גדול שאתה עושה איתו חסדים, והוא לא מגיב, זה בעיה קשה. הוא לא מכיר בטובות. אבל הוא אומר, דוד המלך, הקדוש ברוך הוא, אנחנו, כמה שנעשה לך, נגיד לך תודה, אחד מאלף אלפים, הרבה רבבות, הטובות, כמה נגיד תודה? זה כלום, זה כלום למה שאתה, מה זאת, תודה, כן, תודה. בן אדם נתן לך מיליון דולר, נתן לך בית, נתן לך אישה, תודה. זה חיסה משהו מהתודה הזאת, כלום. אומר, זה כמו תינוק, אתה מה שאתה עושה מה לפעמים, אתה מבין, איזה חיוך חי, מחייך, יופי, שמח, יופי, נו, ואז, תשגיד, מה עושה מה, כלום, אבל זהו, ככה, רבותיי. אז, ברכות הנהנין, אתה אכלת, תברך, נהנית. אבל אדם, הוא הולך לשירותים, צריך לברך, כן, ברכה אחרונה, לברך. למה לברך? נהניתי משהו? אכלתי משהו? ההפך, כל האוכל, הלך, נגמר. למה צריך לברך? למה לברך? מה רב פינקוס? לברך. לברך. אשר יצר שם לא כתוב, לא כתוב מחלות. לא כתוב רופא חולה עמו ישראל. שם רופא כל בשר. שם זה, אתה צריך לברך את השם, הלכת לשירותים, יש כאלה, במקום הלכת לשירותים, הם הולכים לבית חולים, לא עליכם, לעשות דיאליזה. חוקן. ככה. זה ייסורים נוראים. אתה הולך לשירותים, יוצא, מגיש טוב, הכל. מה? חלילה וחס בן אדם, שסתימת המעיים, בסכנה גדולה. אז זה אשר, תודה להשם, לא רק שאתה חולה, לא רק כשאתה מקבל טובה, גם כשאתה לא נהנה. מה נהנה? אדוני, זה שאתה בריא, תודה להשם, הכל נשימה ונשימה. על זה תודה להשם. זה אשר יצא. זה תודה. גם כשאנחנו, ברוך השם, מרגישים טוב, שהשם מתמיד בבריאותינו גם כן. אמן. אמן, חרמה. השם יתמיד את בריאותכם ורפואות וישועות בעזרת השם. שבט, חודש שבט, שבט ראשי תיבות, שומרם, ברכם, תארם. אז בעל השם ישמרכם ויברכם ותאר אתכם בעל השם. אמן. רבותיי, תשמעו. עכשיו בפרשה הזאת. כתוב אחרי קריאת ים סוף, ויבוא מראתה.
ואילונו העם, מים מרים, ויורו העץ. העץ הזה, רבי יושע אומר, זה עץ הערבה, רבי אלעזר אומר, זה זית מר. הוא אומר לו, מה הבעיה שלך? תשים את העץ בתוך זה ביום תוקם המים. כמו סליחה, זה מר, מים מרים. אז נעשה עוד מרים, תכניס זיתים. אדוני, אל תשאל שאלות. אתה תשים. בן אדם, יש לו צרות, והוא אומר לו, טוב, אז תבקע עוד. מה לבכות? מה עוד מרורים? עוד זה? הוא לא מבין מה. הוא אומר, תשים את הדבר המר בתוך המים. והיום תקוע המים. נהיה מתוק. לומר לך, לפעמים בן אדם מתפלל, מתפלל, ופתאום עוד טלפון, אשים לשמור עוד בעיות. הולך לרופא, עוד בעיות. בוא נשאול, מה זה? אל תדאג, אתה תהיה בריא. היה בן אדם אחד שבא, עשה סעודה במירון. סעודה במירון. מה קרה? נס, נס. תודה, תודה להשם. על מה? הקיש אותו נחש ארסי. היה בסכנת מוות. היה מושפז, 3 שבועות, בית החולים. יצא ברוך השם בריא. פתאום קבל טלפון לבוא דחוף לבית החולים. מה קרה? הוא בא. הוא אומר, תגיד תודה להשם. מה קרה? הוא אומר, גילו שהייתה לו את המחלה השם ישמור בתוך הגוף. הנחש הארסי, הארס שלו, ריפא לו את המחלה. נס. אתה לא מבין, באת למירון, בא לרבי שמעון בר יוחאי, פתאום בא מהנחש. הוא אומר, מה זה, ככה רבי שמעון, איפה אתה רבי שמעון, מה? אל תדאג, זה לטובה. היה אחד, שהלך לרופא שיניים, מבוגר, בא עם הבנים שלו, והרופא הזה, סנדלר. הוא עקה לו את השן והשן ככה, נפלה לו בית הבליעה. וגמרנו כבר היה מפרקס. מהר, הזמינו אמבולנס, והם איימים על הרופא, עוד ככה נשחט אותך, אתה הורגת את אבא שלנו. מהר אמבולנס, לקחו אותו, הביאו אותו לבית החולים, נכנסו לחדר הזה, חדר הניתוחים, והרופאים יוצאים, נכנסים, הוא מבין שיש פה בלגן, יש פה משהו. מה קרה? הרופא אומר שהוא גילה, תוך כדי שהם מוצאים את השן, שנפלה, שעקרו, גילו שיש תחילה איתך מחלה בגרון שלו. ועכשיו יכולים מיד לרפות את זה. מיד, טיפלו בזה מיד. הוא אומר, תודה, תגיד תודה לרופא הזה, רצו ככה לאיים עליו. תודה. בזכות זה הוא ינצל. אנחנו לא מבינים דרכי שמיים. האחד, קנה חותמת. חותמת, הביא הביתה, הוא מסתכל, טעות, עשה כל האותיות הפוכות. הלך אליו, תגיד לי, מה אתה עיוור? מה אתה פה? תראה, הכל הפוך. אדוני, אתה כאשר תחתום, אז אתה תראה זה ישר. אתה רואה הפוך, אתה לא מבין. אבל זה כדי להגיע לישר, אתה צריך לעבור את הדרך שיהיה הפוך כדי להגיע ישר. אנחנו לא מבינים. דרכי השם הם נפלאות מאיתנו. אבל, רבותיי, פשוט כבוד הרב, שאני ככה, זה סיפור קטן. היה רב אחד, היה לו נהג שהיה מלווה אותו לבדיקות, לא עליכם, היה הולך לבדיקות וכל מיני בעיות וזה. יום אחד, הרב הזה, רב, בסדר. אבו שמע מה זה העניין של תודה. להגיד לו, הקרש לך תודה. וכל יום בדיקות, רופאים, הרגע. פתאום התחיל להגיד, השם, תודה רבה, ברוך השם, ברוך השם. הרגליים בריאות, ברוך השם, הידיים, ברוך השם, ברוך השם. התחיל, תודה, תודה, תודה. נהג לא מבין מה קרה, הוא השתגע, מה יש לו? מדבר, אם הוא מדבר, מה הוא מדבר? טוב, אדם הזה, הרב הזה, הוא עבר, זה תאונת דרכים לא עליכם. ואוזן אחת יצא מכלל שמיעה, מכלל שימוש. אוזן שנייה 30%. טוב, הוא בא לרופא, לטכנאי, לסדר לו משהו בלשמוע, לבדוק.
והתחיל להגיד, נשמת כל חם, מזמור לתודה, תודה רבה השם, על מה, תראה. והוא נכנס לבדיקה, ופתאום מתחיל אותו טכנא. אומר, תשמע, אני לא מבין משהו, האוזן הזו שהרבה זמן לא עבדה, פתאום זה, שמע, זה מתחיל, זה משהו לא מבין, לא מובן. היה לו בן, עליכם נשר מהדרך, מהתורה. עזב את הבית, הלך להודו, לכל מיני מקומות, עולם התחתון. ואתם יודעים, זה קשה מאוד במשפחה. אוי ובוא, השם מרחם, השם יציל אתכם ואותנו, זה פשוט. בקיצור, הוא בא, זה היה לפני פסח, בא לאשתו, בואי בואי, ביחד בוא נשב. אנחנו עכשיו נהלל ונשבח את הקדוש ברוך הוא. ונודה לו על כל הטובות שעשה עמנו. תביא מחברת, והתחילו לכתוב איזה חסדים, איזה דברים, איזה, כמה חסדים, כמה טובות, כמה... נו, יאללה, נשמעת כל חי, נגיד עכשיו. אחר כך מזמור לתודה, נגיד. ופתאום, אחרי יום אחד, הבן הגיע. הבן הרבה זמן לא היה. הגיע, הוא חבא, התחילו לשיר לו, ושמח, רואה את ההורים שמחים, הבית שמח. אומרת, בית כזה שמחה, למה הוא נשאר? הוא חיפש מקום אחר שיהיה שמחה בבית, כל היום רק בוכים, בחיות ומתלוננים. עכשיו הבית ישתנה, רק טובות, תודה, הכל טוב, הכל ברוך השם, מצוין, הכל זה. הבן הזה חזר למותה. בית רגוע, יודעים להודות להשם. תודה על מה שיש, כל כך הרבה יש להודות להשם. ואחת השם בכל עת, תמיד תהיה לנו בפי. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. להודות לו, להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, ויעשה הרבה טובות לעם ישראל, וירחם עלינו ויגלנו גאולה שלמה, נזכה בימי בית המקדש ובנה במהרה בימינו, בזכות נס קריעת ים סוף, השם יקרא את הים סוף, ובעזר השם יזמין זיווגים לכל הזקוקים, ופרנסה לכל האיש של הזקוקים, ולכל אחד, כל מי שעוד לבוא טובה, התברך ו... אהרון בן רחל, זיווג טוב, ורחל בת מרים. אמן, זיווגים, ואיפה השם, כל איש עוד בן השם שם. רחל בת מרים, ואיפה השם. ברשות הקהל הקדוש, יהי רצון שהשם יתברך ימלא את משאלות לבכם לטובה ותזכו לאורך ימים ושנות חיים והצלחות בכל מעשה ידיכם תמיד, אמן כן יהי רצון. בפרשה שלנו מסופר על מאכל מיוחד שעם ישראל אכלו אותו ואפילו אבותינו ואבות אבותינו לא ידעו את זה. ובאמת זה מאוד קשה לאכול מאכלים שלא רגילים להם. לפעמים כשהייתי פעם מדריך חתנים, אז הייתי שואל אותו, איזה עדה אתה? ואיזה עדה קלתך? אתם מסתדרים במאכלים? נהייתם ישראלים? או שאתם עוד לא רגילים לסושי? נו, למה? כי כשאדם רגיל לאכול איזה סוג אוכל מסוים, זה מביא לו געגועים וגירויים ואם הוא לא רגיל, זה לא פשוט להכיל אותו דברים שהוא לא אוהב. ובדרך כלל, לפי מה שאדם רגיל, ככה הוא אוהב. לפעמים יש מריבות על כאלו דברים. לפעמים. נו. אז איזה אוכל היה לעם ישראל שלא אכלו אבותינו? מן. ויענך ויריבך. הקדוש ברוך הוא לקח אותנו במדבר בלי אוכל. הקדוש ברוך